אנחנו יודעים מעלת השמחה, אני הבאתי בכוונה את רבי נחמן, מה הוא כותב על מעלת השמחה, כי זה דבר מאוד מאוד גדול ומיוחד. יגידו פה מה אנחנו ברסלבים, יש כאלה, אמרתי פעם לאיזה מישהו בכולל, הוא רצה איזה משהו, אמרתי לו, אתה יודע, יש סגולה להגיד תיקון הכללי. אמר לי, מה נראה לך, אני ברסלב, מה זה? אמרתי לו, מה יש? קודם כל תיקון הכללי, מה זה תיקון הכללי? תפתחו, מה יש בפנים תיקון הכללי? תהילים, פרקי תהילים. אז קודם כל, גם אם תגיד סתם תהילים, זה כבר גדול. דבר שני, אין דבר כזה אני ברסלב. צריך לדעת, כל יהודי צריך להעריך, כמו להבדיל בר מינן אצל הערבים, מעריכים את כל הגדולים שלהם. אפילו בן אדם שממש נראים, אתה תראה, לא תשים עליו 10 אגורות. אבל הם מעריכים את כל הגדולים. אז גם אנחנו היהודים צריכים להעריך את כל הגדולים שלנו. לא משנה ברסלבים, ליטאים, ספרדים, חבדניקים. אז אני גם חבדניק, גם ברסלב, גם ליטאי, הכל. צריך לדעת להעריך את כל הגדולים שיש בעם ישראל, בלי הבדלים. אז רבי נחמן, קודם כל שצריך לדעת, רבי נחמן הוא צדיק מאוד ברמות מאוד גבוהות, ויש לו ספרים, לא רק תיקון הכללי, יש לו גם ספרים שהם גם על ליקוטי הלכות, ליקוטי תפילות, ליקוטי עצות, יש לו דברים מאוד מיוחדים, והספר הכי מפולפל זה בעצם ליקוטי מוהר"ן. שם מגיע הרבה דברים מיוחדים, ובעצם המשפט הידוע, המצווה גדולה להיות בשמחה תמיד, זה ליקוטי מוהר"ן. זה יש לו בליקוטי מוהר"ן חלק ראשון וחלק שני, זה בליקוטי מוהר"ן חלק שני, עוד כ"ד, הוא כותב ככה: מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד ולהתגבר להרחיק העצבות והמראה השחורה בכל כוחו. עכשיו הוא אומר פה משפט מאוד מאוד מיוחד. וכל החולאות הבאים על האדם, כולם באים רק מקלקול השמחה. מפחיד. הוא אומר, כל המחלות שאתם רואים שיש על בני אדם, כולם באים מקלקול השמחה. אם בן אדם יהיה שמח, יכול לרפות את כל הדברים האלה. והוא מביא פה עוד כמה עניינים, למה זה באמת קשור מבחינה רוחנית, וגם הוא ממשיך מבחינה גשמית, וגם חכמי הרפואה העריכו בזה שכל החולים על ידי המראה השחורה והעצבות והשמחה היא הרופאה של הכל. איך אנחנו יודעים את זה? גם היום אנחנו יודעים שמודים בזה הרפואה. איך אנחנו יודעים? מי שבר מינן היה פעם בבית חולים, שלא תצטרכו אף פעם, אבל תראו, יש דבר כזה נקרא ליצן רפואי. כן? זה ממש רשמי ברפואה, ויש כאלה אפילו מקבלים על זה משכורת, לבוא ולהסתובב בין החולים, להצחיק אותם, כי הם יודעים שהשמחה מרפאת. דרך אגב, פעם שמעתי מאיזה רב אחד, הוא אומר מי שיסתכל בפה, כמה שיניים יש? 32 שיניים. כמובן, בן אדם בוגר שגולים לו השיניים. 32 שיניים. למה יש דווקא 32? כתוב שמי שרוצה בשבת, יש תרופה לאדם שיש לו בעיה בלב, להביא לו חלב של בהמה, להעניק לו ישירות אבל מהחלב מהבהמה. אז כתוב שמותר, למה זה רפואה בשבת, לחולה שיש בו סכנה, אז מותר לעשות את זה. אפילו שזה מפרק, איסור דרבנן, התירו את זה לחולה. עכשיו, מה הקשר בין חלב לזה? אז כתוב, גדול המלבין שיניים לחברו, יותר ממשקהו חלב. למה? אז אומנם חלב זה רפואה לשיניים, ללב, אבל מלבין שיניים לחברו זה יותר מחלב. למה? כי הוא גורם לו לחייך. החיוך, יש בו 32 שיניים, זה מרפא את הלב. ככה שמעתי מאיזה רב אחד, הוא אמר שזה על פי חוכמת הרפואה. דהיינו, השמחה יכולה לרפות את הגוף, ואדם יכול להרגיש את זה על עצמו. פתאום אדם שהוא עצוב, פתאום הוא מתחיל להרגיש את הראש, את הידיים, את הרגליים, את האוזניים, לא יכול לקום. למה? כי העצבות מפילה על האדם את כל הבעיות. וזה מה שאומר בעצם רבי נחמן. על ידי השמחה הכל מתהפך. לכן אומר רבי נחמן, יש כאלה, מה יגידו לך? אני מפחד ליפול להוללות, להיות, יש כאלה גם מעירים על זה, כן? אתה תהיה שמח מדי, יגידו לך מה זה ליצנות. אז אומר פה רבי נחמן משפט מאוד מיוחד. מלב נשבר, בקל יכולים לבוא למראה שחורה יותר מאשר יכולים לבוא להיקשר לידי השמחה, לבוא לידי הוללות. הוא אומר, החשש היותר גדול שתגיע מלב נשבר לעצבות, למראה שחורה, יותר בעיה ממי שמגיע להוללות. למה יותר קל להגיע למראה השחורה יותר מאשר להגיע להוללות. מה הכוונה? עדיף להיקשר, חס וחלילה, איך מישהו אמר, 1 ל-1000 בהוללות, מאשר להיקשר 1000 פעמים במראה שחורה. למה? כי מראה שחורה אדם מגיע גם לכל העבירות כמו שהוא מביא פה, מישהו רוצה להסתכל כמו שאמרתי, ולכן הוא אומר, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד הוא שמח את עצמו בכל אשר יוכל, ואפילו במילי דשטותא. לפעמים יש עניין לעשות דברים שאדם יגיד, מה, אני אעשה ככה יותר מדי, אני מחייך, זה לא מתאים, אני בן אדם נכבד. תהיה שמח כל הזמן, זה יביא לך חיים הרבה יותר טובים לך ולכל הסובבים אותך. זה לא גם ריפוי בשבילך, זה ריפוי בשביל כולם.